אוקיי, אז מה קורה חברים? כאן פורטנייט קנייט. אז מי שלא הבין, בעצם זה הערוץ השני שלי, ערוץ של פורטנייט תחת הערוץ טיפי קראפט. אז אם מישהו מגיע לכאן, למטה בתיאור קישר לערוץ הראשי שלי, טיפי קראפט. אני אעלה שם כבר סרטון על הערוץ הזה, אז גם יעלה סרטון בלייק פרפל של סרטון טכנית הזה, אבל צילמנו סרטון איך נשתמש בזה. וזה גם אמור להיות טיקטר, לא יודע למה אין, אבל כיוון שזה בעצם אומר ש... בעצם פשוט, לא יודע, משהו בהקלטה שלי לא עבד טוב, אז פשוט ההקלטה לא עבדה, אז אי אפשר לעלות את זה ליוטיוב ולערוך את זה. אז חבר'ה, אז כרגע נשחק, יעלה לו גם סרטון סולו כרגע אנחנו. אז בעצם אני רוצה להגיד לכם מה המטרות שלי בעצם הערוץ הזה, ובעצם איך אני אגיד את זה בפשטות. אבל לאט לאט אני עומד להשתפר תחת הערוץ הזה, לא תחת הערוץ הראשי שלי, טיפי קראפט. אז פה קוראים לי פורטנייט קנייט, שבעצם האביר של פורטנייט, משהו כזה. בסדר. אז אחד מהמטרות שלי היא באמת להשיג קוד בחנות, אז תעשו סאב. רציתי לדעת מה זה אומר שלי יהיה אחד כזה. אז כן. ואם להגיד לכם את האמת, לא שיחקתי 4 שנים. 4 שנים לא שיחקתי פורטנייט, ולדעתי זו הייתה טעות כי עכשיו חזרתי. חזרתי אחרי כל כך הרבה זמן. חזרתי תחת העונה הישנה שחזרה אחרי 4 שנים ששיחקתי. אז קצת להגיד לי המחשב. כן, רציתי להגיד לכם עוד כמה עדכונים על הערוץ הזה, על המטרות. לאט, זה בעצם כרגע במצב הדיפולטיבי, רק התחלתי את זה, את המשתמש הזה, אז סליחה אם הוא לא הכי טוב, או זה, אין פה כמעט כלום. אני מתחיל פה עם הדברים הדיפולטיביים. אתם צריך להשתפר לאט לאט. תן לי את זה. אז כן, בוש וכזה. ובוא נשים מיניז. אז כן, אז מי שלא יודע, פורטנייט באמת, פעם שיחקתי לפני 4 שנים בערך בסוף עונה, בערך בסוף צ'פטר 1 וקצת אחרי תחילת צ'פטר 2, פשוט פרשתי. לא יודע אם זה היה מעשה מטופש או מעשה טוב, אבל אני חושב שחזרנו, זה היה בסדר. משום לא קיבלתי כתר, לא יודע, יש פה אולי כנראה מקטרים. פעם. טוב. עכשיו בואו נצא מכאן. נלך לכיוון דסטי. כן, לכיוון דסטי. תסתכלו על משהו מגנוק. כששיחקתי עם לייק פרפל, כאילו במשחק הזה, כאילו ששיחקנו, ניצחנו. ניצחנו, אז אני לא יודע אם גם עכשיו ננצח, אני מנחש שלא, אבל
רגע. תשאיר לי את זה. איפה השני? היה פה עוד אחד. יש בעבודות. אני לא כזה גרוע, אבל לא כזה טוב. רוצה להרוג עוד מישהו, אני מפחד שאצלו. אוי לא, אני לא בזון. אוי לא. מה עושים? בורחים. מסוכן לי להישאר פה. ממש מסוכן להישאר פה. לא נגיע לגמרי. HP ואני חייב את הצ'קצ'ק הזה. הצ'קצ'ק הזה. צ'ק. שנייה, נמלא לי את הכל. אני יופי. שבע קילים שמוצא מזה יש לנו פרדוק. סוף להכל יש ארגל. תחשב שאולי אני יכול למנות את החיים ופה בקסטריז איזה סנייפר לג'נדר, הולי שיט. ואני הולכת צ'ק שאני אתקדם יותר.
ולרדת אליהם שוב. טוב, 1 HP. יש פה קרב. אוקיי. באחרונים. אוקיי, זהו. בסוף. יכול להיות פה מקום שלישי שני ראשון. אבל שיהיה פה. שוקרה, מצד שני אני רוצה קצת להתקדם חזרה. רוצה יותר לגזור. לא. אין לך HP, בן אדם, זהו. אסור לי להפסיד את זה! Let's go! אז חברים, זה הסרטון היום, ויאללה ביי.